חוזרים מבית הספר. את שיעור תנ"ך, את שיעור חשבון. ואחת מהמחשבות שלי זה שלמידה לא מתקיימת רק בבית הספר בשעות הרגילות, אלא למידה מתקיימת בכל שעות היום והלילה. תמיד אפשר ללמוד ואפשר ללמוד אחרת. 7:30 עד 8:15 עם הצלצול בכיתה, עם תלבושת. אנחנו נרד ביחד לכינוס השכבתי ואחר כך נסיים כאן בכיתה. אתם תקבלו ממני כל אחד איזושהי פתקית, והפתקית הזאת בעצם מובילה אתכם למעטפה הראשונה. כל קבוצה מגיעה למקום אחר. רגע, אני אחפש לך השעה. לא היה, ימין. מה זה חמודה? בין 300. קוראים לכם. ל-385. מתי אמרת השם? מה לחפש? כמה חודשים בשנת ירח. שנה מעוברת. בשנת ירח בין 383 ל-380. יאללה, כתבי. זהו, סיימנו? כדור הארץ. הנה, כיוון זהו. זהו, בואו. אז יש לנו קבוצה זוכה, וקבוצה זוכה מקבלת. Tending day by day that someone somewhere will soon make a change. We all a part of God's great big family. לומדים אנגלית דרך שיר, אבל הם לקחו את השיר של We Are The World של מייקל ג'קסון. צריכים לחבר אותו מההתחלה. שמיים להם מותר להיות קרויים, נכון? אתם עושים את זה כולם? מה הבעיה שאתם בחרתם? שאנחנו יותר מדי זמן בטלפונים ובאייפדים, ופחות זמן עושים ספורט ועם חברים. אנחנו הצגנו את בעיית הפליטים. כן. שפה הראינו שאו שהם נכנסים למדינת ישראל, ופה אנחנו עושים דלת שהם כאילו, או שהם יוצאים, כי זה ישפיע בעתיד. קוראים קריאות גזעניות. האם צריך לתת להם הפסד טכני? הכוונה היא שהם יפסידו אותה קבוצה ללא קשר לתוצאת המשחק. באמצע, הספיק, מסכים, מתלבט ולא מתלבט. אני לא הבנתי. עכשיו, לדוגמה. כששאלתי מה יעשה לכם כיף לבוא לבית ספר, נתנו לי תשובות מאוד מדויקות. ומה שעשיתי פשוט, לקחתי את כל הרעיונות שלהם והפכתי את זה ללילה לבן. ובשעה 7:30 משחקי התעוררות, הכדורגל של אורן. השאלה הייתה, מה זה בשבילך ארוחת בוקר ישראלית? ואנחנו החלטנו לפי השאלה הזאת מה להביא לארוחת בוקר, והם הרבה תנועה, הרבה לחפש, הרבה מוזיקה, ושונה לחלוטין מלשבת בכיתה.